אליאב, תסתכל עליי, תעשה פרצוף כועס. תסתכל למצלמה, תעשה פרצוף כועס. אליאב, תעשה פרצוף כועס. כן. אליאב, תגיד שלום למצלמה. יפה של אבא. אליאב, תסתכל על אבא. אליאב, אני אוהב אותך. אליאב, אתה יכול רגע להסתכל למצלמה? תסתכל על אבא. תעשה פרצוף כועס. אליי. אליאב, מה עשינו שבוע שעבר? איזה בדיקות אמא ואבא עשו? בדיקת דם. נכון, בדיקת דם. ואיזה שיר למדת בגן? של מי? של חיים נחמן של מי למדת את השיר? של? ביאליק. איזה שיר? לא אבא. רגע, אתה רוצה את הטוסט? כן. בוא נלך להביא את הטוסט. תעשה פרצוף כועס.